הלאה בנות, מה שלומכן? כאן מורן טנצמן, והיום אני רוצה לקחת אתכם לסיור פרטי באתר Belly Dance Basics. כן, אני יודעת שהרבה מכן מעולם לא רוכשו קורס דיגיטלי, ואולי אפילו לא יודעות מה זה, אבל אני רוצה להפיג את החששות שלכם ולקחת אתכם לסיור פרטי, לטיול ממש בתוך הקורס, שתראו, שתפיקו את ההנאה ותראו שזה כל כך נוח ולא תבינו איך לא עשיתם את זה קודם. אז ברגע אתן רוכשות את הקורס Belly Dance Basics, אתן בעצם רוכשות את כל היסודות שיש לריקודי הבטן להציע, וזה הכל מורכב משבעה שיעורים, הקורס מורכב משבעה שיעורים. אז עכשיו אנחנו נצלל לתוך הקורס ותוכלו לראות אותו. אז ברגע שרוכשים את הקורס, זה בעצם הדף הראשי, וכאן אתן יכולות לראות את כל הסרטונים, ברוכות הבאות, איך צריך לעמוד, איך עושים חימום, איך מומלץ ללמוד, ממש יש שיעורי בית והכל הכל הכל. מכאן אנחנו ממשיכות, שיעור ראשון. בשיעור הראשון בקורס Belly Dance Basics אנחנו לומדות את כל התנועות של פלג הגוף התחתון. איך עושים עיגולי אגן, איך עושים תנועות גמל, בנות, לכל תנועה יש את השם שלה. זה ממש ממש פשוט, מי שחושבת שסתם שמים מוזיקה ורוקדים, אז ממש ממש לא. זה ממש תנועות שכל דבר יש את ההסברים שלה, איך עושים אותה, אתם פשוט שמות לכם, מפעילות את זה, ומרגישות כאילו אני ממש לידכן, מסבירה לכם בדיוק איך לעשות. שם לדוגמה, הפעלתי איזשהו סרטון, את השמינייה האופקית. אז אתם רואות, אני ממש מלמדת בדיוק הכל עם הסברים, אז הכל הכל עם הסברים, כל תנועה וקומבינציות, קומבינציה זה בעצם ריקוד קצר שאני מלמדת, ותוכלו גם ללמוד איך לעשות אותו. השיעור השני, יש לנו עוד המשך של תנועות פלג גוף עליון, כל התנועות שיש לעשות, סובב עולם, וחדונוס, טוויסט, הכל הכל הכל, ואני אפילו מראה קומבינציה עם סל החיבי, אתן מכירות אותו? דרבוקיס. פער אחת שלנו, אז גם הוא נמצא בקורס הזה. בשיעור השלישי, אנחנו כבר עוברות לתנועות של פלג הגוף העליון, כל התנועות שיש לנו לעשות, תפקידי הכתפיים, מעגלי חזה, תנועות כפות הידיים, איך עושים שימי, נכשול, כל התנועות שעושים עם הצוואר, עם השיער, כורוגרפיה, תקשיבו, זה פשוט דבר מדהים, אתם מסיימות את זה, ואתם תדעו פשוט כל התנועות מההתחלה עד הסוף, וגם איך לשלב אותם לריקוד, וחוץ מזה, אתן הולכות ללמוד את המקצבים, שזה רק זה באמת שווה כמעט מהכל, יש את צלח שמסביר את הכל, בצורה ברורה ועניינית, ועם כל הקסם של צלח בדיוק, את המקצבים וכל מה שצריך לעשות, למשל, כאן הוא מסביר על הדרבוקיסט, וכאן הוא ממש מתופף ומראה איך עושים את הכל. כל סרטון יש לכם הסבר, ואתם יכולות לצפות פה מלא מלא פעמים עד שתדעו להפיק ולמקסם את היכולות שלכם מכל סרטון. זה למשל הסבר של המקסום והבלדי. כאן סל החיבי מסביר, ותכף גם מנגן, ויש לנו גם אותי שאני מצטרפת אליו לריקוד, ואיך עושים את הכל, כולל שיעורי בית. בשיעור החמישי, יש לנו דגשים ושבירות, אתם יודעות מה זה דגשים? דגשים זה הדברים, התנועות החדות האלה שעושים בגוף, בשביל לעשות וואו, בשביל שאנשים יגידו איזה וואו. אז כל ההסברים, הכל, כולל סלח כמובן שיצטרף אליי. בשיעור השישי, אנחנו לומדות איך לרקוד עם אביזרים, איך לרקוד עם הצעיף, ועם המקל, ועם הכנפיים, והכל הכל הכל. ובשיעור האחרון אנחנו כבר לומדות איך לחבר כוריאוגרפיה, איך לקחת שיר, למה צריך לשים לב, איך בונים את כל השלבים, וזה הכל. זה בעצם קורס מלא מלא מלא, חוץ מזה כל מי שנרשמת מקבלת בונוסים מאוד שווים, שאתם יכולות אחרי זה לצפות, רק הבונוסים לבד זה קורס בפני עצמו. בקיצור, קורס Belly Dance Basics, אתן יכולות לפתוח אותו במחשב, זה בעצם הדף הראשי, נחזור לדף הראשי, אתן יכולות לפתוח אותו במחשב, בלפטופ שלכן, בפלאפון, איפה שנוח לכן, אתן ממש, ממש לא צריכות רק מחשב בשביל זה, איפה שנוח לכן, בזמן שנוח לכן, זה הדבר הכי טוב שאתם יכולות לתת לעצמכם לשנה הקרובה. אז קדימה, אני מחכה לראות אתכן בנרשמות של הקורס, ההטבה היא רק עד ליום חמישי. מחכה לראותכן.